שלום וברכה, היום נלמד הלכה מהלכות שבת קודש והקורונה. כפי שאתם יודעים, יש הרבה סוגי מסכות שאנשים מכסים את פיהם ואפם כדי להימנע מלהידבק ולדבק אחרים חלילה אם מישהו נושא את הנגיף. ויש מסכות שהן בת פשוט, שמים, יש גומיה, מותחים, הגומיה סביב האוזניים והבד מסותם את הפה. אבל יש מסכות שיש להם חוט ברזל קשיח עובר באמצע, ואז האדם הולך מקפל את זה, מכוון את זה לפי צורת האף שלו, ואז הוא מקבל את זה עם מרווח קדימה, זה נותן לו קצת אוויר. והשאלה אם מותר בשבת לכוון את הדבר הזה. בפשטות רבותיי, אסור בשבת לכוון את המסכה באופן הזה, זה עשיית כלי. הוא לא יכול לחסות את פניו בלי לעשות את הדבר הזה. אם הוא סתם ישים ככה, אפילו טיפה שזה מקבל איזה שיפוע קל, זה בסדר. אבל אם הוא צריך לבוא לעשות ממש שיפוע וקיפול כדי שישב עליו טוב, יחסה לו גם, ייתן לו מרווח בפה, זה עשיית כלי בשבת, זה אסור. כמו לכוון את האפונים של המשקפיים. זה אסור בשבת. אם זה לא מכוון, אתה לוחץ כדי לכוון את זה. זה תיקון כלי בשבת שזה אסור. לשים לב לדבר הזה. תשימו לב בכל פרט ופרט, אנחנו פוגשים את ההלכה היהודית, וזה היופי של היהדות שלנו. אין פעולה סתם שאדם עושה. אין דבר כזה. כל פעולה צריך לדעת, מותר או אסור, מה אני עושה? נקודה למחשבה. תודה רבה וכל טוב.